wonderful מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אז שנייה לפני שנתחיל את הסרטון, יש לי עדכון סופר מרגש בשבילכם. אז לכבוד הבלק פריידיי, יש ממש עכשיו מבצעים והנחות על כל המרץ' החדש שלי. עשינו לכם כל מיני בנדלים על כל מיני פריטים מהמרץ' במחיר הרבה יותר מוזל. די, אוקיי, אתה יכול להפסיק. אז שמתי לכם קישור בתיבת מדע למטה לרכישת המרץ'. אז בואו נתחיל בסרטון. מיכל הסנובית, תזכרו את השם, יפה ומוכשרת, ממגנטת בנים, ובקיצור היא מושלמת, אז קדימה מתחילים. זוכרים את העונה של הבנים והבנות 2017? היי, אני מיכל, לא הקטנה, אל תרשום מיכל הקטנה. באתי לבנים והבנות, כי אני תמיד רציתי להיות מפורסמת. מה קורה? אני מיכאל בן 18. אני באתי לבנים והבנות כדי למצוא את האחת שלי. אנחנו עוברים עכשיו לאתגר הקפקף. למה הבנים לא הולכים לנצח? כי בנים זה איכס ויש להם חיידקים. 3, 4, צאו לדרך. אנחנו הבנות זה גרלס פאוור. למה מי יכול עלינו? מיכאל מתחיל להראות סימני עייפות. אני אנצח אותה. מי שקיבלו הכי הרבה כפכפים הן הבנות. אז בעונה הזאת של הבנים והבנות 2020 אנחנו הולכים לחשוף בפניכם בפעם הראשונה את האודישנים של כל מי שנבחן לתוכנית. רגע, שנייה. אומרים לי עכשיו באוזנייה שבגלל שאין תקציב וזמן, אנחנו לא נוכל לשדר את כל האודישנים של כולם. מה זאת אומרת רק אודישן אחד אפשר? של מי? אבל היא מעצבנת! טוב, טוב, בסדר. אז האודישן שנראה הוא של מיכל הסנובית. האם לדעתכם היא התקבלה לתוכנית? או שדווקא לא. תגיבו לפני שתגלו ונראה אם צדקתם. ועד אז קבלו את מיכל הסנובית. היי. מה, אני צריכה להחזיק את השלט הדבילי הזה כאילו? כן. אוקיי. את יכולה להציג את עצמך בבקשה? אם את מתעקשת כאילו, אז היי אוש, אני מיכל הסנובית, בת 26. רגע, שנייה, זה לא מבוגר מדי בשביל התוכנית שלכם? לא, זה מעולה. זה לא תוכנית לילדים אבל? לא, איזה, החלטנו להרוס את הפורמט הפעם. אוקיי, איזה מוזרים, אימאלה. אז מיכל הסנובית, ספרי לנו למה את חושבת שאת מתאימה לתוכנית שלנו. לא יודעת, אתם אמרתם לי לבוא לאודישן כאילו? תקשיבי, אנחנו שילמנו לך כדי שאת תשחקי את עצמך כאילו את מתלהבת לבוא לאודישן. אתם רק שילמתם לי לבוא כאילו, למה שאני אעשה את עצמי כאילו אני מתלהבת? כי אחר כך זה יופיע בטלוויזיה. אנחנו רוצים שאנשים יחשבו שהתוכנית שלנו שווה בדיוק כמו בעונות הקודמות והיא לא מאפנה. בסדר, בסדר כאילו. אז ספרי לנו למה באת לבנים והבנות 2020. אז חוץ מזה שהכרחתם אותי כאילו, אני יודעת שאני הכי טובה שיש כאילו, השנה הבנות הולכות לקחת את הבנים בעיניים עצומות, ממש ככה. האם את רואה את עצמך מנהיגה? מנהיגה? אני מלכה כאילו? הבנים משקשקים ממני כאילו. רק בזכותי הבנות ינצחו. בלעדיי זה לא שווה כלום. ותגידי, יש לך טיק טוק? ברור כאילו. טוב, אז התקבלת. מה? באמת כאילו? אומייגאד כאילו, איזה כיף, אימא, אני בהם. כן, את מוזמנת ללכת עכשיו. יואו, וואו, כאילו, וזה היה אודישן כזה קצר כאילו, אני לא הייתי צריכה לעשות כלום, ישר אמרתי, יש לי טיק טוק, התקבלת. אומייגאד, אימא, איזה כיף. ממש מרנין חושים, עכשיו צאי בבקשה. תודה, נשמות שלי, חיים שלי, כפרות שלי, שערות בבית צ'כי שלי, פופיקים שלי, נחיריים שלי. שנייה רגע,
למה אנחנו לא מוצאים אותך בטיקטוק? זה כי מחקתי את המשתמש שלי בטיקטוק לפני איזה שנה כאילו. פשוט זה כאילו לקח לי את כל המקום בפלאפון והייתי חייבת עוד ג'יגה בשביל סלפיז, כאילו באמת אני צריכה להצטלם כאילו. מה? אז לא התקבלת. מה זאת אומרת כאילו? אבל אתם לפני שנייה אמרתם לי שהתקבלתי כאילו? אז התחרטנו. לא רוצה, זה בלי חרטות כאילו, זה לא פייר. כאילו. כן, אלה החיים, בוהו, עכשיו אופי מכאן כדי שנוכל לקבל כאלה שכן יש להם טיק טוק. אתם חצופים, אני בהם, אני אתלונן למשטרה, אתם עוד תשמעו ממני כאילו. אנחנו ממש לא מפחדים ממך. הבנות יפסידו עכשיו בלעדיי כאילו. ממש לא אכפת לנו, אנחנו רק רוצים רייטינג. מה כאילו? אומייגאד, ביי! אז מה אתם חושבים? האם הגיע למיכל הסנובית להתקבל לתוכנית? ומי אתם חושבים שינצח העונה? הבנים או הבנות? אולי תסתמי כאילו? את לא רואה שנרסו לי החיים כי לא התקבלתי לבנים והבנות? זהו, זה הסוף שלי כאילו. אני בחיים לא אצליח יותר בשום דבר בחיים שלי, רק בגלל זה כאילו. וקאט. נו, איך זה היה? היה טוב, נכון? וואו, זה היה מדהים. תודה, תודה. רגע. את לא מיכל הסנובית? לא, איזה, אני מיכל הרגילה שהתחפשה למיכל הסנובית. אבל חשבתי שאני מיכל הרגילה. רגע, אז אם את זאת אני, אז מי אני? לא יודעת, תשאלי את מיכל התסריטאית שכתבה את המערכון הזה. סליחה, מה אתן רוצות ממני? אני חשבתי שזה יהיה מצחיק. זהו, שזה לא מצחיק, כאילו לא בקטע רע, פשוט הפעם זה יצא די כושל. בכל מקרה, כאן נגמרו שידורנו להיום. אם נגיע ל-8,000 לייקים, אז אני אעשה לכם עוד פרק של הבנים והבנות. אם נהניתם מהסרטון, נשמח כמובן שתרשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה סרטון חדש. טוב, זה קרינג', מזכירה לכם על המרץ שלי ועל כל המבצעים, קישור בתיבת מידע למטה, ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו כובע גדול. אז אני מקווה שנהניתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש! היי!